אבא שלכם גם שותה ככה? דרך קוביית סוכר כמו רוסים? לא, לא חושבת. אלה מצבא האדום שמצאו אותנו, נימדו אותנו. כמו הטלפים היינו כשיצאנו מבור. סיפר לכם אבא שלכם על בור. אבא, קשה לו לדבר. חשבנו, אולי אתה תוכל. בטח קשה לו לדבר. אחרי מה הוא עשה. מה הוא עשה? לא סיפר לכם כלום. משונה. הוא בן אדם קשה. אתן בחורות צעירות, ואיך אומרים? הורים אכלו בוסר, ולבנים יש חורים בשיניים או משהו כזה. אז בטח יש לכם בעיות עם אבא שלכם. אבל מה אתם רוצות ממני? תראה, אני עיתונאית, ואני באמת רוצה לשמוע את זה. אני לא נותן לאף אדם לכתוב לכלוך בעיתון על חיים שלי. בטח לא לבנות של בוני ומיח, של הידיים של האדם של לונק. עכשיו תסתלקו מכאן שתיכן. אם הוא לא רוצה לדבר, אז בואי נראה. אדון רומק, אני לא מתכוונת לכתוב שום דבר בעיתון. אנחנו באנו כי חשוב לנו לדעת, זה הכל. לדעת מה? מה את רוצה לדעת? למה התכוונת שאמרת של הידיים של אבא אדם של לונק? מה את רוצה לשאול אותי? תשאלי אבא שלך.